שלום לשגריר ארצות הברית בישראל דן שפירו. שלום מניו יורק. ערב טוב לך אדוני. מלשכת נתניהו מוסרים היום שהפגישה בין ראש הממשלה נתניהו לבין הנשיא אובמה הייתה כשעה וחצי. אתה היית שם, אתה יודע כמה זמן הייתה הפגישה? הפגישה הייתה בין חצי שעה ושעה, אולי 45 דקות, והם התמקדו במצב הביטחוני במזרח התיכון, בסוריה, עם דאש, עם איום של דאש בפני ישראל, ושכנים שלה בירדן ומצרים. הם גם חזרו על הסכם הסיוע שנחתם לפני שבוע בוושינגטון, שבו אנחנו נעניק 38 מיליארד דולר במשך עשור לישראל בישראל. והם גם חזרו על הנושא הישראלי-פלסטיני והמאמץ שאנחנו עדיין ממשיכים לקדם כדי לעשות התקדמות בכיוון הנכון של שתי מדינות לשני עמים, אפילו בזמן שאין משא ומתן ואולי לא יהיה בשאר הקדנציה של הנשיא אובמה. הנשיא ברק אובמה בסוף הקדנציה שלו, ואולי הפגישה הרשמית שלו כנשיא, ויחד עם ראש הממשלה נתניהו, זאת הייתה פגישה של אתמול בלילה. אני רוצה לשאול אותך, עד תוך כמה זמן יציג נשיא ארצות הברית את המתווה שהוא דיבר עליו? אין לו עוד הרבה זמן גם להציג מתווה, גם לבדוק שזה יעבוד בשטח. מה לוח הזמנים? הוא אמר, אפילו הנשיא אובמה אמר בנאום שלו באום לפני יומיים, שאנחנו עדיין מעודדים את שני הצדדים לעשות מה שהם יכולים כדי לשמר על פתרון של שתי מדינות לשני עמים כמשהו מציאותי ואפשר להשיג בעתיד, אנחנו מקווים בעתיד לא רחוק. אבל יש צעדים מסוימים שכל צעד יכול לתרום. מצד הפלסטיני הם צריכים לעצור כל הסתה ולמנוע מכל פיגורי טרור ואלימות. מצד הישראלי הם יכולים לעצור את הבנייה בהתנחלויות, הריסת בתים, ויש דברים חיובים שהם גם יכולים לתרום. מצד הפלסטיני להמשיך ולשפר את שיתוף הפעולה הביטחוני בין כוחות הפלסטינים וצהל, ומצד ישראלי לאפשר פיתוח כלכלי בשטחי C לגבי הפלסטינים. יש דברים טובים שאפשר לעשות, דברים רעים שאנחנו מעודים שלא יעשו כדי לשמר על התקדמות אפילו בתקופה ללא מסע ומתן ישיר. ברשותך, אם נוכל כבר בשלב הזה לסכם את הקדנציה של הנשיא אובמה באשר ליחסים בין ישראל לפלסטינים, המצב במזרח התיכון, אשים לב מה קרה כאן, מדינות ערביות התפרקו בקדנציה שלו, ובאשר לפלסטינים וישראל לא רק שלא התקדם שום דבר, יש עכשיו את הנתק הארוך ביותר שנרשם דווקא בכהונה שלו, מלבד עסקת שליט שהייתה עם החמאס ולא דרך ארצות הברית, לא קרה שום דבר עם האמריקאים, זה משהו שמתסכל את הבית הלבן? ברור שמרגע שהוא נכנס לנשיאות, הנשיא אובמה שאף לקדם יחד עם בת הברית שלנו ישראל את המטרה של שתי מדינות לשני עמים ושלום וביטחון עם הפלסטינים. וקידמנו מאמצים גם בקדנציה הראשונה עם ג'ורג' מיטשל כשליח מיוחד, גם בקדנציה השנייה עם מזכיר המדינה ג'ון קרי. אז ברור שיש אכזבה שלא הצלחנו יותר בקדנציה שלו, אבל הוא מתמקד לא על האכזבה, הוא מתמקד על מה שאפשר להשיג בזמן שנשאר בכהונתו, ויש עדיין התקדמות שאפשר להשיג, אפילו אם לא נגיע לפתרון קבוע. אבל אנחנו רוצים להשאיר על הפתרון הזה שתי מדינות לשני עמים בשלום וביטחון, הכרה הדדית, וכמשהו שהצדדים יכולים להמשיך לנסות להשיג בהמשך, אולי עם הממשל הבא, הממשל האמריקאי הבא. כן, אי אפשר שלא לשאול אותך, שגריר ארצות הברית בישראל דן שפירו, על היחסים בין נתניהו לאובמה. אתה דיפלומט, אתה מן הסתם לא תתייחס לכל הצהוב או לכותרות מסביב, אבל בסוף יש כאן שתי מדינות ידידות כל כך גדולות,
והגענו לשפל של יחסים בין ראשי המדינות בקדנציה הזו. איך אתה רואה את זה בתום הפגישה של אתמול? אני לא מתמקד כל כך ביחסים האישיים ביניהם, אבל אני צריך להדגיש שהם מתמודדים אחד עם השני מאוד מקצועי, מאוד ידידותי. אתמול הנשיא אובמה דיבר על רצון שלו לבקר בישראל כאזרח פרטי, וראש הממשלה הזמין אותו לשחק גולף בקיסריה מול ביתו. הם התמקדו בפגישה באופן מאוד מקצועי על האינטרסים המשותפים שלנו, על המאמצים המשותפים שלנו להתמודד עם כל הסיכון והסכנה מדאש וכו'. אז מעולם לא הסתירו את המחלוקת ביניהם, גם בנושא איראן, גם בנושא בנייה בהתנחלויות, וזה טבעי וזה בסדר בין חברים מאוד קרובים וטובים לא להסכים על משהו. היה מפעם לפעם מתח, אבל אפילו אתמול בפגישה, אם זה תהיה פגישה האחרונה, הם התמקדו בעבודה המשותפת שלנו. אבל את אבו מאזן לא הזמינו לשחק גולף בקיסריה. אני לא יודע אם הוא משחק גולף. אנחנו צפויים לראות שינוי בעמדה של ארצות הברית ביחס לישראל באום, מול היוזמות הפלסטיניות למיניהם, היוזמות של אבו מאזן ואחרות? אין שינוי במדיניות של ארצות הברית להתנגד בתוקף לכל מאמץ להטיל נגד ישראל סנקציות או חרם או דה-לגיטימציה או יוזמה חד צדדית לא מאוזנת. אנחנו תמיד נעמוד, כן, המחויבות שלנו להגן על ישראל בפני יוזמות כאלו. בו זמנית הנשיא שואל את עצמו את השאלה איך אנחנו בזמן שנשאר כהונתו יכולים לתרום משהו חיובי למאמצים עתידיים של שתי מדינות, להגיע לשתי מדינות לשני עמים. ואם יש משהו, אם זה נאום, אם זה החלטה באומו איזה פורום בינלאומי אחר, הוא ישקול על זה. אין החלטה עדיין, אני לא יודע אפילו מתי או אם ההחלטה תתקבל. אז, אבל זאת השאלה, וזה ההגיון והמוטיבציה. איך אנחנו יכולים לשמר על שתי מדינות לשני עמים, שלום וביטחון והכרה הדדית, כמשהו מציאותי ואפשר להשיג בעתיד. שגריר ארצות הברית בישראל דן שפירו, שיחה מניו יורק. תודה רבה לך, אדוני. בבקשה. בבקשה.